שלום לכל אוהבי השייקים באשר הם. האם שייקים הם לכתחילה או בדיעבד? התשובה תמונה בתגובה של מערכת העיכול שלכם. אני בטוח שהרבה מכם לא משערים ולא מייחסים שום קשר בין תופעות שליליות, בעיקר במערכת עיכול, לבין שתייה של שייקים. מסתבר שכמה ששייקים נתפסים בתור בריאים בציבור, יכולים לגרום למגוון רחב של תופעות לוואי, מצרבות קלות ועד נפיחות, גזים, כאבי בטן, יציאות רכות ועוד. מסתבר, אם אתם סובלים חלק מהתופעות האלה, יש סיכוי שזה קשור לשתייה של שייקים, או שכדאי לכם לצמצם, להפחית, או לדעת איך לשתות את השייקים כדי שלא יחמירו את התופעה. בסרטון הבא אני אסביר לכם בקצרה מה החוקים הנכונים כדי לאפשר לכם לשתות שייקים, כדי לא לסבול מתופעות לוואי. אז נתראה.